פרק י"א. ויקבצו כל ישראל אל דוד חברונה לאמור, הנה עצמך ובשרך אנחנו. גם תמול, גם שלשום, גם בהיות שאול מלך, אתה המוציא והמביא את ישראל. ויאמר אדוני אלוהיך לך, אתה תראה את עמי את ישראל, ואתה תהיה נגיד על עמי ישראל. ויבואו כל זקני ישראל אל המלך חברונה, ויכרות להם דוד ברית בחברון לפני אדוני. וימשחו את דוד למלך על ישראל, כדבר אדוני ביד שמואל. וילך דוד וכל ישראל ירושלים היא יבוס, ושם היבוסי יושבי הארץ. ויאמרו יושבי יבוס לדוד, לא תבוא הנה. וילכוד דוד את מצודת ציון, היא עיר דוד. ויאמר דוד, כל מכה יבוסי בראשונה יהיה לראש ולשר. ויעל בראשונה יואב בן צרויה, ויהי לראש. וישב דוד במצד, על כן קראו לו עיר דוד. ויבן העיר מסביב, מן המילו ועד הסביב, ויואב יחיה את שאר העיר. וילך דוד הלוך וגדול, ואדוני צבאות עמו. ואלה ראשי הגיבורים אשר לדוד, המתחזקים עמו ומלכותו, עם כל ישראל להמליכו, כדבר אדוני על ישראל. ואלה מספר הגיבורים אשר לדוד, ישובעם בן חכמוני, ראש השלישים, הוא עורר את חניתו על 300 חלל בפעם אחד. ואחריו אלעזר בן דודו האחוחי, הוא בשלושה הגיבורים. הוא היה עם דוד בפס דמים, והפלישתים נאספו שם למלחמה, ותהי חלקת השדה מלאה שעורים, והעם נסו מפני פלישתים. ויתייצבו בתוך החלקה, ויצילוה, ויקו את פלישתים, ויושע אדוני תשועה גדולה, וירדו שלושה מן השלושים ראש על הצור אל דוד, אל מערת עדולם, ומחנה פלישתים חונה בעמק רפאים. ודוד אז במצודה, ונציב פלישתים אז בבית לחם. ויתאב דוד ויאמר, מי ישקני מים מבור בית לחם אשר בשער? ויבקעו השלושה במחנה פלישתים, וישאבו מים מבור בית לחם אשר בשער, ויסעו ויביאו אל דוד, ולא אבה דוד לשתותם, וינסח אותם לאדוני. ויאמר, חלילה לי מאלוהי, מעשות זאת, הדם האנשים האלה אשתה ונפשותם, כי ונפשותם הביאום, ולא אבה לשתותם, אלה עשו שלושת הגיבורים. ואבשי אחי יואב, הוא היה ראש השלושה, והוא עורר את חניתו על 300 חלל, ולא שם בשלושה. מן השלושה ושניים נכבד, ויהי להם לשר, ועד השלושה לובה. בניה בן יהוידע, בן איש חיל רב פעלים מן קבצאל, הוא היכה את שני אריאל מואב, והוא ירד והיכה את הארי בתוך הבור ביום השלג. והוא היכה את האיש המצרי, איש מידה חמש באמה, וביד המצרי חנית כמנור אורגים, וירד אליו בשבת, ויגזול את החנית מיד המצרי, ויהרגהו בחניתו. אלה עשה בניהו בן יהוידע, ולא שם בשלושה הגיבורים. מן השלושים
הינו נכבד הוא, ואל השלושה לובה, וישימהו דוד על משמעתו. וגיבורי החיילים, עשאל אח יואב, אל חנן בן דודו מבית לחם. שמות ההרורי, חלץ הפלוני, עירה ונעיקש התקועי, אבי עזר הענתותי. סיבחי החושתי, עילי האחוחי, מהרי הנטופתי, חלת בן בענה הנטופתי, איתי בן ריבי, מגבעת בני בנימין, בניה הפרעתוני, חורי מן נחלי געש, אביאל הערבתי, עזמוות הבחרומי, אל יחבא השעלבוני, בני השם הגזעוני, יונתן בן שגה ההררי, אחיעם בן שכר ההררי, אליפל בן אור, חפר המחרתי, אחיה הפלוני, חצרו הכרמלי, נערי בן אזבאי, יואל אחי נתן, מבחר בן הגרי, צלק העמוני, נחרי הברותי, נושא כלי יואב בן צרויה. עירה היתרי, גרב היתרי, אוריה החיתי, זבד בן אחלי, עדינה בן שיזה, הראובני, ראש לראובני, ועליו שלושים. חנן בן מעכה, ויושפת המתני, עוזיה העשתרתי, שמע ויעל בני חותם הערוערי, ידיעאל בן שמרי, ויוחה אחיו הטיצי, אליאל המחבים, ויריבי ויושביה בני אל נעם, ויתמה המואבי, אליאל ועובד, ויעשיאל המצוויה.